אהלן, אני שירה ויינברג הראל וברוכים הבאים לבינה בקטנה, פרק 25. 5 דקות על חידושים בעולם הבינה המלאכותית. והפעם פרק ספיישל, עושים סדר במודלים השונים של ChatGPT. מה ההבדלים ומתי להשתמש בכל אחד מהם. לפני שנתחיל, אני אזכיר שאם אתם נהנים להאזין, מוזמנים לשתף ולדרג את הפודקאסט, ותמיד אפשר לפנות אליי ולספר לי מה חשבתם. ועדכון קצר למנהלי המוצר שבקהל, בעוד שבועיים תתקיים שוב סדנת AI למנהלי מוצר. זאת סדנה של חצי יום בבורסה ברמת גן, שבה ניכנס לעומק של כלים ומתודולוגיות שימוש, ונתרגל שימוש בכלי AI לעבודה היומיומית שלנו כמנהלי מוצר. יש גם הטבה ייחודית למאזיני הפודקאסט עם לינק שתוכלו למצוא רק בפרטי הפרק. אז היום אנחנו עושים סדר במודלים השונים של ChatGPT. בשבועות האחרונים במהלך הסדנאות שלי אני רואה יותר ויותר עניין בשאלה הזאת. מה שמראה שיותר משתמשים בוחרים לרכוש מנוי ולא להסתפק רק בגרסה החינמית של ChatGPT. אז אם גם אתם מנויים בתשלום, הפרק הזה יעשה לכם סדר במודלים השונים, ואם אתם עדיין לא מנויים בתשלום, אולי הוא יגרום לכם לחשוב על זה שוב. אז איזה מודלים יש לנו בגרסת הפלאס שעולה $20 בחודש? נתחיל מהסטנדרטי, 4O. הוא מתאים לשאלות כלליות, לחשיבה, לבריינסטורם, לניסוחים, לתרגומים. הוא גם עושה עבודה מעולה ביצירה של תמונות. הוא זריז, הוא מוצלח, וכנראה שלרוב הדברים שאתם עושים עם הצ'אט הוא יעבוד מעולה. אבל באמת תלוי מה השימוש שאתם עושים. אז תישארו איתי. נעבור לאהוב עליי במיוחד. O3, מודל הריזנינג, שהוא מודל חושב, או במילים אחרות, החבר הכי טוב שלי. הוא יעשה חשיבה מעמיקה בשלבים על כל שאלה שתשאלו, וגם יראה לכם את דרך החשיבה שלו. אם יש לכם שאלה שהיא קצת יותר מחקרית, רוצו אליו. אם אני מקבילה את זה לעולם האנושי, זה כאילו שמישהו ישב חצי יום ויחפור בשבילי באינטרנט בתהליך מחקר, רק שהוא יעשה את זה ב2 דקות בערך. שימו לב שהוא מוגבל ל100 בקשות בשבוע, וגם כל קריאה עליו לוקחת זמן, לרוב בין 1 ל3 דקות. אז ממש לא כל דבר אנחנו רוצים לקחת אליו. מה אני עשיתי איתו לאחרונה? שאלתי אותו מה הסיכוי לביטול הטיסה שלי. הוא עשה מחקר ממש מרשים, הוא הסתכל על ההיסטוריה של אותה חברת תעופה בטיסות דומות, הסתכל על המצב בישראל, קרא התראות שנשלחות משדות התעופה, שזה משהו שאפילו לא הכרתי, והעמיק בבדיקה של נתיבים אוויריים. בסוף הוא חזר אליי עם סיכוי של 40-60% שהטיסה תתבטל, ואם הייתם סקרנים אז בסוף המרנו, אבל פה כנראה כבר היה לי מזל. בהמשך הוא גם ליווה אותי ביום טיול בנפולי. הוא גם תכנן את המסלול, אבל גם ענה לי על שאלות שהיה לי קריטי שלא יהיו בהן טעויות, כמו מתי מסתיימת התחבורה מנפולי לסורנטו, כי אני לא רוצה להיתקע שם לבד בערב. ואגב, תכנון טיול זו דווקא דוגמה מעולה למשהו שגם מודל 4O יודע לעשות. אבל התכנון שלו יהיה הרבה יותר שטחי, ואני רציתי שמישהו ממש יעשה לי סדר ויבנה לי תוכנית מעמיקה ואמינה שלוקחת בחשבון מגוון שיקולים שנתתי לו, וגם שלא יעשה טעויות, למשל באפשרויות וזמני תחבורה. אבל לא חייבים תמיד ללכת על התותחים הכבדים. O3 הוא בעצם מודל אחד בסדרה של מודלי ריזנינג, מודלים שיודעים לחשוב יותר לעומק ולבצע חשיבה שמורכבת מכמה צעדים. לצידו יש גם את O4 מיני, שהוא מודל ריזנינג מהיר יותר וזול יותר, או 4 מיני היי, שהוא דומה אבל משקיע קצת יותר חשיבה. הטיפ שלי הוא באמת להתנסות גם וגם. לא תמיד, אבל פעם בכמה זמן, במיוחד כשאתם עובדים על משהו חשוב, נסו את אותו פרומפט יותר מפעם אחת, עם מודלים שונים. התוצאה תעזור לכם ממש להבין עם איזה מודל אתם רוצים להמשיך את השיחה, וגם תעזור לכם לבנות את השריר לבחירה של מודל נכון בהתאם לצורך. אז ככה אנחנו בונים את ההיכרות עם המודלים ועם הכלים, ואני ממש ממליצה לעשות את זה. יש גם את מודל GPT 4.1 שמומלץ לכתיבת קוד, אבל אם כבר אתם כותבים קוד עם AI, המודל המוביל הוא בכלל של קלוד, אז כדאי לקחת את זה בחשבון. ובאופן כללי, אם אתם כותבים קוד עם AI, זה כנראה דרך כלים אחרים כמו קרסר למשל, ששם אתם יכולים לבחור את המודל שאיתו אתם עובדים. אני לא נכנסת לזה היום. אז אלה המודלים העיקריים שחשוב להכיר. בעיניי ממש חשוב להתנסות ולדעת לבחור ביניהם את מה שמתאים לכם. ואם אני מסכמת רגע את החשובים, אז יש לנו את 4O לשאלות כלליות, לניסוחים, לבריינסטורם, לתמונות, ויש לנו את סדרת מודלי הריזונינג כמו
O3 לחשיבה שהיא יותר מעמיקה, שיש בה שלבים וממש תהליך מחשבתי ותוצאות יותר מדויקות. ואם אתם רוצים להמשיך להעמיק או להתעדכן בהמשך, כי העולם הזה מאוד דינמי, אני ממליצה על אתר צ'אט מטריקס של עמיתי בונה, שעושה השוואה מאוד מסודרת גם בין כלי ה-AI השונים וגם בין המודלים השונים. אז אני שמה לכם לינק בפרטי הפרק. אז יאללה, פותחים שבוע קצר הפעם, מוזמנים לעקוב אחרי הפודקאסט כדי לא לפספס את הפרקים הבאים, ושיהיה שבוע טוב ושקט. ביי.